קורה לנו, הוא קורה עכשיו, אבל הוא קורה בעוד מקום. והוא קורה במיוחד באינטראקציה עם עוד אנשים, כי אנחנו בעצם יכולים כל אחד מאיתנו להיות עולם ומלואו נפלא, ואנחנו לא מצליחים למגנט את הדבר הזה שאנחנו רוצים, כי אנחנו תלויים בעוד מישהו. עכשיו, הרבה פעמים יושבות אצלי, יושבים אנשים שמחפשים זוגיות, ובפעם הראשונה בדרך כלל אני שומעת סיפור חיים לא פשוט, ואיזושהי רשימת מכולת, אני קוראת לה, נסתרת, שהם באים עם רשימה של דברים של כזה ראה וקדש, את זה אני רוצה, זה מה שאני צריך, זה מה שאני צריכה. וכשאני לפעמים אומרת, ומה את או מה אתה מוכנים להבין מכם לקשר הזה, אז הרבה פעמים אני רואה זוג עיניים נפתחות כאלה בורות, כאילו, מאיפה נחתת עלינו עכשיו, מה הסיפור שלך? צריך לבוא מישהו שיאהב אותי כמו שאני, שיאהב את איך שאני נראית, את מה שאני מייצגת, שהוא יהיה מהעדה הנכונה, בגובה הנכון, עם קוביות בבטן, עם החשבון בנק הנפוח, עם משפחה נחמדה. רצוי שלא יהיו לו ילדים, כן יהיו לו, שיהיו קטנים, שיהיו גדולים, וכל אחד זה משהו אחר. בקיצור, צריך לבוא ולספק את כל מה שנקרא היותי מאושרת, או היותי שמחה, או היותי שורדת ומתקיימת בעולם הזה. ורק שכחנו שבן אדם גם עבר 3-4 עשורים בדרך לפחות, וגם לו יש איזה שק על הגב, וגם הוא מרגיש בדיוק כמונו שגז וניוטרל, ופגשנו עוד מישהו, ופגשנו עוד מישהי, ואם היינו עושים מיקס מכל מה שפגשנו, אולי היינו מוצאים אחד שמתקרב למה שאנחנו רוצים, וזה פשוט לא עובד, זה לא עובד. ואז חייב לבוא איזשהו סוויץ' במערכת שמסתכל על הדברים קצת שונה, ובוחן האם אנחנו במסלול של טייס אוטומטי, כי החברה הכתיבה לנו, כי ההורים הכתיבו לנו, כי חשבנו שזה מה שאנחנו רוצים ובעצם אנחנו לא מחפשים במקומות הנכונים,